יוטיוברים נתקלים בלא מעט חוסר טק. אנשים מרשים לעצמם להגיב הכל, כי כולנו גיבורים מאחורי המקלדת, ולפעמים גם חושבים שאנחנו לא קוראים את זה אם יש הרבה תגובות. טוב, אנחנו קוראים. ואני פה בשביל לסקר לכם את התגובות שהכי נמאס לי לראות. חלקם אני מניחה שיתאימו גם ליוטיוברים אחרים. תשמעי, לא רוצה להעליב, אבל השיער שלך נראה ממש מכוער. בוא נחשוב על זה רגע. אתה כותב שאתה לא רוצה להעליב, אבל מיד אחר כך אתה כותב שהשיער שלי מכוער. זה כמו להגיד, תשמעי, אני לא רוצה להעליב, אבל אני הולך להגיד עכשיו משהו מעליב. ואם עובר עוד סרטון ועוד סרטון, ואתם רואים שהשיער שלי נשאר כמו שהוא, או יותר נכון משתנה כל הזמן, כי הוא משנה מצבי צבירה, אז אתם יכולים להפסיק להגיב את זה, כי כנראה לא אכפת לי אם אני לא משנה את זה. אני אוהבת את זה ככה. נעבור לתגובה הבאה. יש לך אף ממש גדול. אוקיי. קול. כולנו חושבים על אנשים דברים כאלה ואחרים, אבל כמו שאני לא אבוא לסתם אדם ברחוב ואגיד לו, תשמע, הפרצוף שלך עקום, אז גם התגובה הזאת מיותרת. שלח לי מלאך שיקח. א', כי יש דבר כזה שנקרא... איך זה נקרא? טקט. ודבר שני, תאמינו לי שאני וכל היוטיוברים האחרים שמקבלים תגובות כאלה מודעים לגמרי לאיך שאנחנו נראים. זה כמו לבוא לבן אדם שמן ולהגיד לו שהוא שמן. הוא יודע שהוא שמן, הוא לא צריך שתגידו לו. ואגב, אם יש עוד מישהו שרוצה לפתוח דיון על הגודל של האף שלי, אז אני מראה לכם אותו כרגע מכמה זוויות כדי שאתם תוכלו לדון בזה. תנו הייטרים. התגובה הבאה היא לבוא ולכתוב על סרטון שהרגע העליתי, למה את לא מעלה סרטונים? זה. מה שקורה כאן עכשיו, זה לא נחשב? כאילו זה ספציפית לא, אבל... אוקיי. עוד תגובה שאני מקבלת הרבה זה, את נראית כמו בן. אוקיי, זכותך לחשוב ככה, ולי אישית זה גם לא מפריע, כי אני לא מזדהה לא כגבר ולא כאישה. אבל גם זה מסוג המשפטים ש... למה לך להגיד אותם? זה פשוט חסר טקט. הכי קל זה לשבת מאחורי המסך ולכתוב מה שרוצים. צריך אומץ בשביל להעלות את עצמך ככה, איך שאתה, לאינטרנט. ומה שצריך לזכור זה שמי שכותב את התגובות האלה זה כנראה מישהו מתוסכל שלא שלם עם עצמו, שבטח אין לו אומץ לעלות סרטונים שלו ככה לאינטרנט. אז בקיצור, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר, תעשו סאב ותעשו לייק אם אהבתם את הסרטון הזה ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.